אחד הדברים החשובים ביותר בסרטונים, שידורי לייב ופודקאסטים, שיחות וידאו, הוא הסאונד. כשלא שומעים אתכם טוב, או כשצריך להתאמץ כדי להבין מה אתם אומרים, או כשהסאונד צורם ולא נעים, אתם גורמים לצד השני להיות חסר סבלנות ומונעים מאנשים לקבל את מה שיש לכם לתת. בסרטון הבא אדבר על כמה עקרונות בסיסיים שיעזרו לכם לשפר את הסאונד שלכם. נזכור ונדגים כמה מיקרופונים בתקציבים שונים בחיבור USB ישירות למחשב או לסמארטפון שלכם, ללא צורך בכרטיס קול או ציוד משלים. הנה זה בא. שלום לכולם, אני סני דהרי מאודיוטוקס. אנחנו כאן כדי לעזור לכם לשתף את המסר, הידע והאומנות שלכם בצורה הטובה ביותר. לא משנה אם אתם בעלי עסק, אומנים, מורים או יזמים מכל תחום, תוכן איכותי ברשת הוא אחד הכלים הטובים ביותר כדי להגיע לקהל שלכם. אז אם זה מדבר אליכם, הרשמו לערוץ עכשיו על ידי לחיצה על כפתור הסאבסקרייב והפעילו פעמון כדי שתוכלו לקבל התראה על כל סרטון. אז כמה טיפים כלליים בסאונד לפני שנדבר על מיקרופונים. כיוון שהרבה מאיתנו לא מצלמים או מקליטים בסביבה מקצועית ואקוסטית כמו אולפן הקלטות או טלוויזיה, תוכלו לשפר משמעותית את הסאונד שלכם עוד לפני שהוא מגיע למיקרופון בעזרת כמה עקרונות בסיסיים ומוצרים שכבר יש לנו בבית או במשרד. אז דבר ראשון, סגרו את הדלתות והחלונות כדי למנוע מרעשי רקע מבחוץ לחדור להקלטה שלכם. קבעו מזגן רועש, אם זה אפשרי כמובן, אם לא חם מדי, והתרחקו עד כמה שניתן ממאוורר המחשב שלכם. תתפלאו, אבל הוא מרעיש לא קטן. הוסיפו לחדר אלמנטים סופגים כמו ספה, קורסאות, שטיח, וילון זה רעיון מצוין, מדפי ספרים, כל דבר שיכול להפחית את ההחזרים וההדהוד בחדר. ודאו שהמיקרופון אליו אתם מדברים יהיה קרוב לפה שלכם, כך ישמעו אתכם חזק וברור ביחס לרעשי הרקע שבחדר. אני כרגע נמצא באולפן שלנו בחלל אקוסטי ומקצועי, ואתם עדיין יכולים לשמוע את ההבדל כשאני מדבר למיקרופון של המצלמה למשל, שנמצאת במרחק 1.20 מטר ממני בערך, לבין המיקרופון השולחני שלי, במקרה הזה DPA4098, שנמצא ממש כאן, 20 סנטימטר מהפה שלי. אז נתחיל עם המיקרופון הזה, שאותו אתם שומעים ורואים כרגע, של חברת AKG האוסטרית. הליירה של AKG מגיע עם סטנד שולחני, חיבור USB-C, חיבור אוזניות בהקבה נמוכה, אפשרות בחירה בין 4 מרקמי קליטה, זאת אומרת כיווניות הקליטה של המיקרופון. ניתן לבחור שהמיקרופון יהיה רגיש לסאונד שמגיע רק מלפנים, מלפנים ומאחור, סטריאו רק מלפנים וסטריאו מלפנים ומאחור. מה שמאפשר לנו להשתמש במיקרופון הזה גם לרעיונות ופודקאסטים עם 2 אנשים או יותר. וגם בתצורת סטריאו להקליט כלי מוזיקלי אקוסטי כמו גיטרה או אפילו להקה קטנה. להסבר על מרקמי קליטה של מיקרופונים תוכלו לצפות בסרטון שהכנתי בלינק כאן למעלה. אז מה הם היתרונות של המיקרופון? סאונד מעולה כמו שאתם שומעים, עיצוב מרהיב ומיוחד כולל סטנד שולחני, חיבור USB-C, יציאת אוזניות ומרקמי קליטה שונים. וחסרונות, המיקרופון לא הכי זול שבחבורה, גדול ולא תמיד נוח לניוד, וגם הייתי שמח שהסטנד שלו היה קצת יותר גבוה או מתכוונן לגובה, כי עכשיו הייתי צריך לשים אותו על כמה דיסקים כדי שיהיה כמה שיותר קרוב לפה שלי. המיקרופון הבא שנדבר עליו הוא אודיוטכניקה 2020 USB Plus שאתם שומעים ורואים ממש כרגע. באופן כללי אודיוטכניקה ידועים בהספקת תמורה מעולה למחיר. גם במקרה הזה, כמו שאתם שומעים, הסאונד איכותי, המיקרופון מציע יציאת אוזניות, כפתור ווליום כללי לאוזניות, מרקם קליטה קרדיואידי כיווני קבוע ולא ניתן לשינוי, פלוס כפתור שמאפשר איזון בין הווליום של המיקרופון והווליום של המחשב שלנו. זאת אומרת שאנחנו יכולים לשמוע באוזניות גם את המדיה שאנחנו מנגנים במחשב שלנו, אם זה פלייבק לשירה, סרטון שאנחנו משדרים בלייב, או את הצד השני בשיחת זום למשל, שזה יתרון גדול בעיניי. המיקרופון מגיע עם חצובה קטנה לשולחן, פלוס חיבור אופציונלי לסטנד, סטנד מיקרופון ייעודי, להעתיק נשיאה וכבל USB. היתרונות שלו, סאונד מעולה, כמובן שזה סובייקטיבי, כל אחד אוהב משהו אחר, אבל אני חושב שהמיקרופון בהחלט מאוזן והסאונד שלו בריא. יציאת אוזניות פלוס כפתור ווליום ייעודי, כפתור בלנס, איזון בין הווליום של המחשב לווליום של המיקרופון באוזניות, ויש לו גם חסרונות. שוב פעם, זה לא המיקרופון הכי זול בחבורה, מרקם הקליטה שלו קבוע ולא ניתן לשינוי, ואין כפתור מיוט, מה שפחות נוח לשידורי לייב. המיקרופון שאתם רואים ושומעים עכשיו הוא המייק פלוס של אפוג'י. אפוג'י היא חברה אמריקאית ותיקה וידועה במוצרי הפרימיום שלה לאודיו. המייק פלוס מציע מיקרופון קונדנסר במרקם קרדיואידי כיווני וקבוע, יציאת אוזניות עם כפתור ווליום ייעודי, כפתור בלנד שמאפשר לבסט את העוצמה של המיקרופון באוזניות לעומת מה שמנוגן מהמחשב, כפתור מיוט להשתקה כמובן, ואפשרות חיבור ועבודה עם מכשירי iOS, שזה להיט. זאת אומרת אייפון ואייפד של אפל, חיבור ישיר ונוח ישירות למכשירים האלה.
המיקרופון מגיע עם חצובה קטנה לשולחן, כבל USB וכבל למכשירי iOS. היתרונות של המיקרופון הם סאונד משובח ומאוזן, באיכות של 24 ביט 96 קילוהרץ, לעומת רוב המתחרים שעובדים ב-16 ביט ו-48 קילוהרץ. המיקרופון קטן מאוד כמו שאתם רואים, נוח לניוד ומתחבר למכשירי iOS ישירות, בנוסף למחשבי Mac ווינדוס כמובן. החסרונות שלו יקר מאוד, כמעט 50% יותר מהמיקרופונים שדיברנו עליהם קודם, ומרקם הקליטה שלו הוא קבוע, כיווני ולא ניתן לשינוי. המיקרופון הבא שנדבר עליו הוא המרנס MPM 1000U, שאותו אתם שומעים ורואים כרגע. המיקרופון מציע תמורה מעולה למחיר. בפחות או יותר חצי מהסכום שתשלמו על ה-AKG או על האודיוטכניקה, תקבלו מיקרופון קונדנסר קרדיואידי כיווני בחיבור USB שנשמע לא רע בכלל, בנוי מסיבי וחזק, עם קדם מגבר בין השקטים ביותר ששמעתי ממיקרופונים במחיר דומה. גם כשאני מגביר את עוצמת הכניסה לכיוון המקסימום, המיקרופון נשאר שקט ונקי. היתרונות שלו ברורים, מחיר כמובן, לפחות חצי מחיר מהמתחרים שדיברנו עליהם היום. מבנה מתכת מסיבי וחזק, קדם מגבר פריאמפ שקט במיוחד, ויש גם חסרונות, ללא יציאת אוזניות, מרקם קליטה קבוע ולא ניתן לשינוי, ללא כפתור שליטת עוצמה, גיין, את זה נצטרך לכוון דרך התוכנה, ועיצוב פשוט ומשעמם. ועוד בונוס קטן לפני שנסכם למי מתאים מה, חברת סנייזר הגרמנית הידועה במוצרי האודיו האיכותיים שלה יצרה שיתוף פעולה עם אפוג'י ונולד לו מוצר מעניין ביותר. מה שאתם שומעים כרגע הוא מיקרופון דש איכותי עם קליפס שיושב על החולצה למשל, מתחבר ישירות לאייפון או האייפד שלנו ללא שום ממיר או ציוד נוסף. כולל אפליקציה חינמית להקלטה איכותית, סינון רעשי רקע ומנגנון שמונע עיוות, דיסטורשן, מעוצמת יתר של המיקרופון. ניתן אפילו לשלוט בהקלטה דרך האפל וואץ' למי שיש. מה שקצת מבאס זה שלא ניתן לחבר את המיקרופון למחשב או למכשירי אנדרואיד. אז לסיכום חברות וחברים, למי שמחפש ורסטיליות מקסימלית וצריך מיקרופון אחד למגוון שימושים, כמו סרטוני יוטיוב לייבים, פודקאסטים, ואולי אפילו הקלטה סטריאופונית של כלי נגינה אקוסטית או הרכב קטן, ולרוב משתמש במיקרופון כשרואים אותו בפריים, ולכן מן הסתם חשובה לו הנראות, אני ממליץ על הליירה של AKG. את הליירה תוכלו לרכוש במחיר של 800 שקלים בערך בחנות המקצועית של כלי זמר, KZ Pro, שבאדיבותה גם שלחה לנו את המוצר לסקירה. הוספתי לינק בתיאור הסרטון כאן למטה. ולמי שאיכות הסאונד בראש מעייניו, זמרים ומוזיקאים לדוגמה שצריכים את השליטה הנפרדת בין הווליום של הפלייבק למשל שמנוגן מהמחשב לבין הווליום של השירה או הנגינה, והוורסטיליות והנראות פחות חשובה להם, אני ממליץ על האודיוטכניקה 2020 USB Plus שתוכלו לרכוש גם בסביבות ה-800 שקלים בשם המערכות מולטימדיה, שגם שלחה לנו באדיבות רבה את המוצר לסקירה. תודה רבה. הוספתי לינק למיקרופון בתיאור הסרטון כאן למטה. ולמי שיש תקציב קצת יותר משוחרר ורוצה ליהנות מסאונד משובח לצד פשטות הפעלה, קומפקטיות וניידות, כולל חיבור למערכות iOS כמו אייפון ואייפד, מה שמאפשר עבודה קלילה ומהירה מכל מקום, אני ממליץ על המייק פלוס של אפוג'י. ואחרון חביב, המרנס MPM 1000U מומלץ לכל מי שרוצה לשדרג את הסאונד של ההקלטות והלייבים שלו בלי לקרוע את הארנק כמו שאומרים. בקצת יותר מ-300 שקלים המרנס נותן תמורה מעולה למחיר. כמו שאמרתי מקודם, לינקים לכל הציוד שהזכרנו בתיאור הסרטון כאן למטה. חברים יקרים, אם הגעתם עד לכאן, לחצו חזק על כפתור הלייק, זה מאוד משמעותי עבורנו, באמת. רשמו לערוץ ואפעילו פעמון. אני מזכיר לכם שהסרטון הזה הוא חלק מסדרה של סרטונים, פלייליסט בנושא הצילום והלייב סטרימינג, שהתמקדו בחלקים שונים בשרשרת הצילום והשידור. אני מקווה שנהנתם ולקחתם ערך מהסרטון, שתפו אותי באיזה מיקרופון אתם משתמשים, ומהם האתגרים שאתם מתמודדים איתם ביום יום בהקלטות וצילומים. אשמח לעזור ולענות על כל שאלה. סני דהרי מאודיוטוקס, נתראה בקרוב.